אוקיי, בואו נצלול ישר פנימה. ברוכים הבאים לסקירת העומק שלנו, שבה נפרק לגורמים את הזינוק האדיר, הכמעט אנכי שראינו לאחרונה במניות השבבים. וחשוב מכך, נחשוף את המכניקה הנסתרת שפועלת מאחורי הקלעים. כשמסתכלים על סקטור השבבים היום, אי אפשר לפספס מהלך שפשוט שובר את הגרפים. אבל השאלה היא, מה תכלס מטיס אותו למעלה בחזו עוצבה פראית? זה בדיוק מביא אותם לשאלת $1,000,000. האם בום השבבים הזה הוא באמת נס כלכלי, או שאנחנו עדים פה לאשליה מכנית לחלוטין? התעלומה הזו היא הבסיס לכל מה שנבדוק כאן היום. אנחנו הולכים לחקור מה באמת, אבל באמת, מניע את הטירוף הפרבולי הזה של השוק. כי כמו שתראו מיד, דברים הם ממש לא תמיד מה שהם נראים על פני השטח. אז נתחיל עם החלק הראשון, אשליית השבבים. בואו נשים את התפיסה המקובלת מול המציאות. כדי להבין מה קורה עכשיו בשוק, אנחנו חייבים לקלף את השכבה החיצונית של מה שרוב האנשים חושבים שקורה. יש פה פער פשוט מדהים. מצד אחד, האשליה. כמעט בכל מקום תשמעו שהטירוף הזה נובע אך ורק מהרווחים של מהפכת הבינה המלאכותית. ה-AI כביכול דוחף הכל. אבל כשמסתכלים מתחת למכסה המנוע, המציאות מצביעה על כיוון שונה לגמרי. השוק למעשה נדחף למעלה על ידי שורט סקוויז של מכשירים פיננסיים קצרצרים. מה זה אומר עבורנו? שיש פה טיפוס ערים מטורף, אבל בלי שום חבל ביטחון מבנה אמיתי שיחזיק אותו. וזה לוקח אותנו לחלק השני, המנוע שנקרא 0 ימים לפקיעה, הכוח האמיתי מאחורי המומנטום. תראו, הכוח שדוחף את השוק כרגע הוא לא רגש או החלטות של משקיעים, אלא מנוע קר, סופר מכני שעובד נונסטופ ברקע. כדי להבין אותו צריך להכיר את המונח 0 ימים לפקיעה, או 0 DTE באנגלית. אלו בעצם חוזה אופציות שפוקים באותו יום בדיוק שבו קונים אותם. המכשירים הקטנים האלה פשוט טרפו את הקלפים ושינו לחלוטין את התנהגות השוק. פשוט כי הם מזריקים פנימה תנודתיות יומית קיצונית שפעם לא הייתה קיימת. ותקשיבו למספר הבא, כי הוא באמת בלתי נתפס. 60%. נכון למאי 2026, אחוזים היומיים האלה מהווים מעל 60% מכלל נפח המסחר באופציות על מדד ה-S&P 500. תחשבו על זה, רוב מוחלט של המסחר במדד הכי חשוב בעולם מורכב מחוזים שנוצרים ונעלמים באותו יום. זה ליטרלי משנה את כל חוקי המשחק שהכרנו. אז איך הטירוף הזה עובד בפועל? מדובר במנגנון של 3 שלבים שיוצר לולאה שקשה לעצור. שלב ראשון, סוחרים קופצים פנימה וקונים אופציות כל יומיות וזולות. שלב שני, הגופים המוסדיים הגדולים מוכרים להם את האופציות האלה, ועכשיו מגיע השלב השלישי והקריטי. כדי לגדר את הסיכון של עצמם, המוסדיים חייבים לרוץ ולקנות בטירוף את מניעת הבסיס. אפקט הגידור הזה יוצר מעגל קסמים שדוחף את המחירים למעלה בקו ישר. וזה הקאץ'. זה מנותק לחלוטין מהשווי הכלכלי האמיתי של החברות. הכל נטו עניין טכני. עכשיו נעבור לחלק השלישי, האנומליה של הווליום. המקום שבו נדלקות נורות האזהרה האדומות. פה הסיפור מתחיל להיות באמת מטריד. אם מסתכלים מקרוב על הנתונים, רואים סטייה מטורפת. מצד אחד, הווליום של האופציות שובר שיאים היסטוריים. למשל, באפריל ראינו שיא פסיכי של 6.7 מיליון חוזים ביום אחד. אבל, מצד שני, כשבודקים את המסחר במניות הבסיס עצמן דרך תעודות סל מובילות, שקט. הווליום שם נמוך משמעותית ביחס לזינוק במחיר. הניגוד הברור הזה הוא בעצם ההוכחה החותכת לכך שהטיפוס הזה במחירים הוא חלול. פשוט אין לו בסיס אמיתי. ובגלל שהכל כל כך חלול, מגיעים לבעיה רצינית, אין קונים פונדמנטליים שיעצרו את הנפילה. תחשבו על זה רגע, אין פה מספיק משקיעים שקנו מניות כי הם מאמינים בערך של החברה לטווח ארוך. אז ברגע שיתחיל גל מחירות והרוח תשנה כיוון, לא יהיו שם פקודות קנייה אמיתיות שיוכלו לבלום את המפולת. המשמעות ברורה, זה סולל מסלול ישיר לנפילה מהירה, חדה ומאוד אלימה. מה שמביא אותנו לחלק הרביעי של הסקירה, תרחיש הרולטה הרוסית. אז מה קורה כשהמכונה מתחילה לעבוד הפוך? זהו בדיוק אותו מנוע שדיברנו עליו קודם, שהעיף את המחירים לשמיים, השאב אותם למטה באותה מהירות בדיוק. ברגע שהמחיר מתחיל לרדת, אותם עושי שוק ייאלצו למכור באופן אוטומטי את המניות שהם קנו קודם, כדי לגדר את עצמם. וזה יוצר אפקט כדור שלג הרסני של מחירות אוטומטיות, שמזין את עצמו יותר ויותר ככל שיורדים. צריך להבין שהזינוק האנכי והמהיר הזה פשוט יצר וקום. בדרך למעלה לא נבנו שום אזורי מסחר יציבים שיכולים לשמש כרצפת תמיכה, ולכן אם המגמה מתהפכת אפשר לראות בקלות צניחה חופשית תלולה של 20 ואפילו 25% בבת אחת, עד שנגיע לנקודת האיזולה האמיתית האחרונה. זה חתיכת סיכון שמרחף באוויר. ורק כדי להכניס את רמת הסיכון הזאת לקונטקסט, בואו נדבר על המספר הבא. $380 מיליארד.
זה לא תקציב של מדינה, זה סכום המזומנים השובר שיאים שחברת ברקשייר הטווי יושבת עליו ממש ברגעים אלו. וההר המזומנים הפסיכי הזה של וורן באפט בעצם צועק לנו מסר אחד פשוט אבל מהדהד. השוק כרגע מתנהג הרבה יותר כמו קזינו, והכסף החכם הוא מעדיף לשבת בחוץ ולחכות. כשאי אפשר למצוא נכסים במחירים מגיעניים, והכל מונע ממומנטום של הימורים, המשקיעים המנוסים ביותר פשוט מסרבים להשתתף במשחק. הגענו לחלק החמישי והאחרון, איך מנווטים בקזינו, קצת תובנות פרקטיות. להבין שאנחנו פועלים בסביבה שמונעת כולה מאלגוריתמים זה קריטי. אז איך מתנהלים? קודם כל, כשהמחירים טסים למעלה בקו ישר בלי ווליום אמיתי מאחוריהם, חובה לנקוט בזהירות קיצונית. דבר שני, חשוב לזכור שלקחת רווחים זו לא מילה גסה. זה לא אומר שפספסתם את הרכבת, זה אומר שאתם מגינים על ההון שלכם. ולסיום, צריך להיות מוכנים. התיקון כשיגיע לא יהיה קליל. הוא צפוי להיות חד, מהיר וחסר רחמים. אז רגע לפני שמסיימים, נשארנו עם שאלה אחת פתוחה ופרובוקטיבית. האם אנחנו באמת משקיעים כרגע בערך כלכלי טהור, או שאנחנו פשוט רוכבים פה על גל סופר מסוכן של מומנטום טכני? בסופו של יום, היכולת להבדיל בין אשליה מכנית של השוק לבין מציאות כלכלית אמיתית, היא בדיוק מה שיעשה את ההבדל, ורצוי הרבה לפני שאלגוריתמים יחליטו לשנות כיוון. חומר למחשבה, נכון? תודה רבה שהצטרפתם לסקירה הזו.